ובמעבר חד, זה הזמן לדבר על טיפול בכאב במכשיר לייזר ביתי של BQ לייזר. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור חיים משה אדהן, רופא שיקום כאב ומייסד המרכז לשיקום כאב בתל השומר. שלום לך. שלום לך, ברוך הבא. והשאלה הראשונה שאני אשאל אותך בתור רופא לרופא, עד כמה המכשיר הזה מבוסס ומוכח מדעית? כי בעצם היום בעידן הקורונה זה מה שמעניין את המטופלים, עד כמה זה הוכח ומדויק. ביקיור לייזר זה לא טכנולוגיה חדש. מה שחדש זה לשים אותו בתוך פנס שאפשר להחזיק ביד. הטכנולוגיה עצמו של לייזר רך, יש אלפי מחקרים להמשך עשרות שנים. יש מכשירים שקיבלו FDA, המכשיר של ביקר קיבל כבר את ה-CE לפני יותר מ-15 שנים. FDA זה מנהל המזון והתרופות האמריקני, נכון. CE זה האירופאי, נכון. והם הגופים המחמירים בעולם באישורים של תרופות וטכנולוגיות. איך זה בעצם עובד? על מה מבוססת הטכנולוגיה? תשמע, מה שאנחנו יודעים זה יש כזה משולש קסם של אפקטים. אחד, זה עובד נגד דלקת. So, זה חודר בתוך הרקמות, בגלל שהגל אינפרה אדום הוא גל בתדירות נמוך, הוא יכול לחדור. Okay. והוא נכנס לרקמות וגורם לאפקט אנטי-דלקתי. בלי כל הסיכונים ותופעות לוואי של תרופות אנטי-דלקתיות. שהורגים לא מעט אנשים לצערי. בנוסף, יש לו אפקט אנלגזי. ובניגוד לתרופות... אנלגזי, נגיד, משכך נגד כאבים. נגד כאב, כן, נכון. יש לו אפקט שמשכך כאב, וגם זו, בלי התופעות לוואי של כדורי משכי כאב, שאנחנו יודעים, הרגו יותר מחצי מיליון אנשים בשתי עשורים האחרון. לא להאמין. ואחד, אנחנו קוברים בן אדם כל 10 דקות. וואו. ויש לנו פה אפשרות להביא גם טיפול אנטי-דלקתי וגם טיפול אנלגזי, משכך כאב, בלי תופעות לוואי וסיכונים כלשהו. זה הקוסם. אז אחרי שהבנו על מה זה עובד ואיך זה עובד, ננסה להבין מה זה אמור לפתור, איזה בעיות. בנוסף, אני רק משלים שיש אפקט שלישי, שזה שאין לכדורים. שהוא לא רק משכך את כאב ומוריד דלקת, הוא גם מרפא את הרקמות. So, זה מביא אותי לתשובה בעניין מה זה יכול, עם איזה כאבים זה יכול לעזור. אילו בעיות הוא יכול לפתור, כן. הבעיות הכי נפוצות, זה אומר כאב גב, כאב ראש, כאב צוואר, כאב במפחקים, בעיקר ברכיים ודורבנים, מחפק טניס, בעיות גידים בידיים, גם בעיות של עצב. בדוגמה, תסמונת התעלה הקרפלית יכול להגיב טוב לטיפולים לייזר רך והמכשיר ביקיור. So, יש מגוון רחב של התוויות בשביל הטכנולוגיה המתקדמת הזאת. אגב, דיברת על הקשר בין דלקת לכאב, ויש יותר ויותר עדויות בשנים האחרונות שהכאב לא קורה סתם, נכון? זה איזשהו ביטוי הרבה פעמים גם לתהליך דלקתי בגוף. כן. יש הרבה פעמים זה משקף איזה נזק ברקמות, או ניוון. בדוגמה, בגידים, במפחקים, עם השנים, לא כל החלקים שורדים עד סוף החיים שלנו. יש חלק שמתלוננים בדרך, וזה עוזר לנו להקל על הכאבים. כל עוד יש מזור לכאב, הרי זה מבורך. דוקטור חיים משה אדהן, תודה רבה שבאת אלינו.